ביום הראשון או השני שלי בחברון, המפקדים שלי ביקשו לשרת לדול, אצל לסיור רגלי, דול לסיור רגלי, אנחנו בדרך כלל עושים בתוך הקסבה וביישוב היהודי. הסכמתי, זה נראה לי מגניב, אני פעם ראשונה בשטח, יאללה בוא נלך. ירדנו לסיור, נכנסנו לקסבה, ואני חושבת שזו הפעם הראשונה שהרגשתי את הפחד הקיומי בלהיות כל יום באיום. התחלנו את הדול ואנחנו הולכים ואני מתחילה להרגיש קצת לא טוב. הפעם הראשונה בשטח היא לא פשוטה, ואז אחד המפקדים שלי, שהוא היה כביכול הוותיק, פשוט לקח אדם פלסטיני זקן, מבוגר, לקח אותו, שלף אותו הצידה לאיזושהי סמטה, והתחיל להרביץ לו. ואני כאילו, וזה היה בסדר גמור מבחינת כל האחרים, זה היה בסדר. ואני כאילו מסתכלת עליהם, ואומרת להם, מה הוא עושה? למה הוא עושה את זה? מה קרה? הבחור הזה עשה משהו? כאילו, הוא מאוים? הוא מאיים עלינו? הוא מחבל? כאילו, מצאנו משהו? אז הם אומרים לי, לא, זה בסדר. אז אני באה למפקד שלי, המפקד שלי, שאימן אותי, אמרת לו, מה אתה עושה? אז הוא אמר לי, גיל, מספיק. ומאוד פחדתי מהתגובות שלהם, פחדתי מהסיטואציה שבה היינו, הרגשתי רע עם מה שנעשה שם, אבל שתקתי, כי מה אני יכולה להגיד, המפקד שלי אומר לי שתקי. ויצאנו משם, חזרנו חזרה לפלוגה, ואני ניגשתי למפקד שלי, אמרתי לו, מה אתה עושה? כאילו, למה עשיתם את זה? הוא אמר לי, אין לה לעשות, ככה זה או הוא או אני, וזה אני. הם לקחו אותו הציע, פשוט הרביצו לו, ברמה שהוא הכניסו לו אגרופים, נתנו לו סטירות, ולא היה על מה, זאת אומרת, הוא פשוט עבר שם במקרה, בטעות.